נמצאים בכזה אירוע עוצמתי, פה, ליד החומות של העיר העתיקה, ביום כל כך מיוחד של ט"ו באב. זה יום של השידוכים הלאומי של העם שלנו. מה חשוב ביום כזה? כסף, ייחוס, בריאות. הדבר היחיד שהמשנה מדגישה זה שהכלים שלבשו ביום הזה היו שאולים, שלא לבייש את מי שאין לו. כי היסודות של היהדות זה קודם כל לדאוג לשני, קודם כל בן אדם לחברו, קודם כל אהבת חינם, ובזכות זה נזכה שכל הרווקים והרווקות שצריכים שידוך ימצאו במהרה את השידוך שלהם, מהר! ובזכות זה נזכה שממש כאן ירד בית מקדש שלישי בנוי באש במהרה בימינו, אמן! אמן! אני כבר עולה, אני משהו תשמע, כל הסנבורים האלה זה בשביל מפריע להם? תחליט פעם מה מישהו אמר לי נורא מעצבן הסנבר, לא? כמה סנבר? נורא